בשקיק אחד, כתב לוין קיפניס. מעשה בשקיק שקוף דקיק. שאף עם הרוח עד החלון הפתוח. ובדרך חקר המשכב לנוח. בשקד שקדן וצהבה ודפק. דפיק טוק, דפיק, מי שם בשקיק? אין קול ואין עונה, קפץ ונכנס פנימה. בעד מוני מר תמר. דפק על השקיק ואמר דפיק טוק, דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני ואתה מי? אני תמר תמרוני, אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ ונכנס פנימה. בא חרוב דק ארוך ושקשק תוך תוך. דפיק טוק, דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שגדוני, אני תמר תמרוני. אדמי? אני חרוב חרבוני, אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ ונכנס פנימה. חרובה? גברת אין הגרגרת, שגפקת ואומרת דפיק טוק, דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, אני תמר תמרוני, אני חרוב חרבוני, ואת מי? אני גברת אין הגרגרת, אפשר להיכנס? בבקשה. קפצה ונכנסה פנימה, הלכה ובא בנה מחומה רעננה. דפיק טוק, דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, אני תמר תמרוני, אני חרוב חרבוני, אני גברת עינה גרגרת, ואת מי? אני בננה רעננה. אפשר לי להיכנס? בבקשה. קפצה ונכנסה פנימה. בת הפוז הדור מתגלגל כמו כדור. דפיק טוק, דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, אני תמר תמרוני, אני חרוב חרבוני, אני גברת עינה גרגרת, אני בננה רעננה. ואתה מי? אני תפוז אדור, אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ ונכנס פנימה, מילא את כל השקיק. השקיע בבוקר גילי הקט לברך את השקדיה בטוב ושבט. הוא מצא את השקיק, את כל המגדנות, הוא הריק.